יש הקוראים לקיחת כפית כוחות על אנושיים. יש האומרים כי עצירת שעון נעשית בכוח הטלפתיה. ויש את דיקו הטוען כי הכל בסך הכל קסמים. חביבים אמנם, אך קסמים. כל הטלפתיה היא קסמים. אני לא מאמין בשום כוח עליון, חוץ מאלוהים. הקהל רואה את הכפית ישרה. למה הוא רואה אותה ישרה? למה שהוא לא יודע והוא לא מאמין שזה כזה טיפשי. דיקו חושף לעין המצלמה סודות כמוסים ביותר. סודות שמעולם איש מהקוסמים לא אוהז לחשוף. זה טלפתיה. אם אתם יכולים לראות בידיים, תרעדו. אתם יכולים לזיע, תזיעו. היא סבל מהרחוב, סבל. תרגישי אותו, תרמדי אותו, טלפתיה, 10 דברים, יראה לבמה, אנשים מאוד יעריכו אותו ויגידו דור חדש. בחנות הקסמים ניתן למצוא קסמים שונים ומשונים. בכל אחת מהקופסאות יש עולם ומלואו. כל חפיסת קלפים מסתירה איזה סוד. יש מלא סוגים של טלפתיה, שעם רמות שונות. זאת אומרת, גם הרמה, גם המחיר. תן דוגמה, קובייה הזו למשל, קובייה טלפתיה צבעונית, 5 שקלים. ספר 6. איזה 6?